שלום, אני בית. מה זאת? זאת תולעת. תולעת. איש רפא. אוכל רב. מעט אוכל. שני עשר. שני עשר איש. שני עשר איש. הנה שני האנשים האלה. מה שמותם? שמו יהושע בן נון ושמו כלב. יהושע בן נון וכלב. האנשים אשר שלח משה תרים. מעט מים. ויהי כי היו בני ישראל במדבר, וידבר יהוה אל משה לאמור, שלח אנשים אל ארץ כנען. ויקרא משה לשני עשר איש, ויאמר עליהם, לכו וראו את הארץ. הטובה היא? אם רעה. הטובה היא? אם רעה. היש בה עץ? אם עין. היש בה עץ עם עין. ראו גם את העם. החזק הוא עם רפא. המעט העם. המעט הוא עם רב. המעט הוא עם רב. וישלח אותם אל ארץ כנען. מי שלח אותם? משה. וישלח אותם אל ארץ כנען. וילכו התרים, ויבואו אל הארץ, ויראו את העם, ואת הערים, ויקחו משם ענבים,
ורימונים ותאנים וישובו מקץ 40 יום וישובו מקץ 40 יום ויבואו אל משה ואל אהרון ואל כל בני ישראל ויאמרו באנו אל הארץ אשר שלחת אותנו וגם זבת חלב ודבש היא וזה פיריח וזה פיריח אך עם הארץ חזק מאוד והערים גדולות מאוד אנשי הארץ גדולים וחזקים ממנו וירא כל העם מאוד מה עשה העם? יראה יראה העם וירא כל העם מאוד ויהושע בן נון וחלב אשר מן התרים אמרו אל כל בני ישראל לאמור טובה הארץ מאוד מאוד ארץ זבת חלב ודבש יהוה איתנו יהוה איתנו וחזק אלוהינו מאנשי הארץ חזק אלוהינו מאנשי הארץ ולא שמע העם בקולם ולא באו אל הארץ כי יראו מפני אנשי הארץ. הקץ. הוא הלך וילך. אני הלכתי. ואלך. ואלך. אנחנו הלכנו ונלך ונלך ואבוא עד שפת הנהר ואשב שם על אבן גדולה. ואקום ואלך.
Me'asiti? Ra'iti te'ena? Va'eshlach et yadi? Va'ekach otah? Va'ochal? Me'asiti? Ra'iti kos halav. Va'eshlach et yadi. Va'ekach otah. Va'esht. Me'asinu? Banu el ha'even. Vaneshev aleha. Vanakom. Vanelech. Shalom.